ברכות חמות לסטודנטים ולסטודנטיות, למרצות ולמרצים ולכל חברי המכללה האקדמית תל אביב יפו במלאת 25 שנים להקמתה של המכללה. המכללה האקדמית תל אביב יפו ממוקמת על התפר, על התפר בין העיר העברית הראשונה תל אביב לבין עיר הנמל העתיקה יפו, שתי ערים שאוחדו לעיר אחת. ואכן, האקדמית משתלמת היטב בהקשר הגיאוגרפי שבו היא נתונה, ומהווה גשר בין תל אביב ליפו. יהודים וערבים לומדים ביחד, מרחיבים את אופקיהם, ומקבלים חינוך אקדמי ביקורתי לצד הכשרה שתאפשר להם להשתלב בשוק העבודה הישראלי. המכללה האקדמית תל אביב יפו שמה דגש גם על מעורבות חברתית ופועלת מתוך ולמען הקהילה, תוך שהיא לוקחת חלק בשינוי, בפעילות ובעשייה בכל רחבי העיר. ביום המיוחד הזה אתם גם חונכים את מעונות הסטודנטים החדשים. המעונות לסטודנטים הם תשתית יסודית חשובה ביותר שתאפשר למכללה לשמור על אופייה הקהילתי והעירוני ולפתוח לרווחה את שעריה בפני תלמידים ותלמידות מכל חלקי הארץ. אני מאחל לכם שנת לימודים פוריה ומסקרנת ועוד שנים רבות של חיי קהילה ואקדמיה בתל אביב יפו. היו ברוכים, חזקו ואימצו.